וליעמי משחק עם המשחקים שלו, דווקא כשאמא רוצה להראות איך הוא זוכל יפה אחורה על הגב, הוא לא עושה את זה, כמו תמיד. אבל נהיה בשקט ונראה מה קורה. בשלב הזה הוא מתעצבן על המשחקים, מסביר להם קודם איך משחקים, והם פשוט לא הבינו, הם נשארו במקום ורק ליאם זז. אז הוא מתחיל לזוז, ועכשיו הוא קולט שאמא מצלמת אותו. הוא אומר לאמא, מה את רוצה שאני אעשה? די, הגעתי לסוף של המשחק. את רוצה שאני אקרא עיתון? מה את משאירה לי עיתונים מטופשים פה? אז אמא תזיז את העיתון. אמא תזיז את העיתון. מה שלומך? הכל טוב? יצאת מהמשחק? כן. אתה אוהב שאמא מצלמת אותך. זה העניין. טוב, אז יאללה, רד. מה אתה אומר? כן. כן.